משפחת קליטה, את יכולה להיכנס? ובאיזה צבע האריכים? ירוק, עם דוגמאות של משולשים. ואיך עבר השבוע שלך, קליטה? בורגני כזה, סתמי. כאילו אני לא באמת חלוצה. אני כאילו מנסה להרגיש מעשה עלייה, אבל אני יודעת שאני לא באמת כזאת. קליטה? שוב פגעת משפחה חלוצה? לא. קליטה? אני שונאת אותה. אני חלוצה, אני חלוצה. הייתי כבר 5 פעמים במזכירות. אני במעבר פעולות סדרתית, אני קהילתית, אני מגובשת, אני בקעות של צבעונים, אני מאכילה תפסה שיעורים עם הילדים של השכנים, אני מלא קבוצות וואטסאפ באותו נושא, אני אוהבת את הילדים של השכנים, אני שונאת את הילדים של השכנים. כל הרעות שלי שחורות כשישפק שם, גם היום אני עושה מנגה לילדים שלי בסלון, שישפקו שם, בקטע עקרוני, אצלנו לא עוזבים, רק עושים רילוקיישן. איפשהו מתוכי, אני שצח שלא מימש את עצמו, אני אוכלת רק ספוג של הדני, אני קורא את כל אחד מהישובי משפחה, אני מלא אותו זמזל הזאת בוואטסאפ. כשבאתי לגור פה, היה כאן משקיל חוקר, הייתי מחבסת ביד בנחל נרבטה, בהתחלה לא היה לנו שירותים, רק בורות ספיגה, הייתי מתיקה את שמם נעצור, אני מגדלת את הילדים שלי בברטה, לא היה לנו מכוניות, היה לנו רק תוסים, וגם זה, רק מבין שהיה בהייטק, יש לי שאלה חשב, אני אין סיפור בבצור, אני נקרא שטרור בצבע ירום, אני קרבן מטפטף שעבר הרחבה, מצמיגים בקטע קיומי, אני ערמות של נוסטלגיה, אני אישה חזקה, אך גם בגישה, אני ישוב משתכנז שאומר פסוקי בזמרה בתימנית, אני בעד קריאת נשים, אני נגד קריאת נשים, אני ממוצע הילדה הגבוה ביותר, יותר מבני ברק. אני שיעור ההצבעה הגבוה ביותר, גם כן יותר מבני ברק. אני יוצא תדיר לחופשות סקי, אבל בענווה. אני התעסקות מוגזמת בנוער, מהרמות של ביטחוניסטים. אני הדבר הכי מפחיד שקרה לך! אבל יש לך בית 250 מטר, וחשמל חכם, ויש לך את בילאל, ועוד מלא חברים ערבים מתקופת הבנייה. תנו לך את כל הוועדות כדי שתוכלי להשתלב במרחקים ביישוב החדש שמרות אותך בכושר ויש לך נזילות בקטנה שמחברות אותך לטבע לא, אני פשוט חושבת על הנזילות של משפחות הקרע